הגעתי לנקודה שבה כשנעשה מסוכן להישאר בטירנה, בא רפיק בהצעה להעביר אותנו אל בית הוריו בקרויה. בדיעבד נודע לי, זאת אומרת כשרפיק היה בביקור בארץ, הוא סיפר לי שהתקיים קונסיליום משפחתי, התייעצות משפחתית, שבה השתתף אבא של רפיק, פסל וסלי, אחיו הבכור של רפיק, חמיד, ואחותו של רפיק, היריה, אחותו הבוגרת. ואז הם החליטו, כלומר, הנושא על הדיור, על הפרק, לא היה האם להציל את, את משפחת מנדל היהודית, אלא איך. איך להעביר אותם ואיך להציל אותם. לא האם, אלא איך. ואז הוחלט באותו מעמד, באותו קונסיליום, שווסל וסלי, אבא של רפיק, יביא מטירנה חמורים, כמה חמורים, וברכיבה על חמורים יעביר אותנו מטירנה לקרויה, שמרוחקת כאמור כ-60-70 קילומטר. והוא החליט, הודיע לנו, שאנחנו לא נרכב בימים ולא בכבישים הראשיים, שאנחנו נרכב בשבילים צדדים, בהרים, בין הרים, בין חורשות, בלילות. ובימים אנחנו נתחבא במערות, אנחנו מתחבאים במערות או בחורשות בדרך, עם הלילה שוב יוצאים ברכיבה לכיוון קרויה. המעבר, הנסיעה, הרכיבה הזאת מטירנה לקרויה ערכה להערכתי 2-3 לילות. וככה הגענו לבית משפחת וסלי בקרויה. החיים בבית, אולי אני אתאר אותם בכמה מילים. המבוגרים היו צמודים לחדר כל היום. לפעמים אבא וביוסף היו יוצאים בלילה לחצר קצת לשאוב אוויר צח. אבל אף אחד מהשכנים בקרויה, ולא היו רבים כאלה, לא ידע על קיומנו שאנחנו נמצאים שם. בבא ואני היינו מתערבבים בהמון הילדים של המשפחה, ובאמת היו ילדים רבים ששייכים למשפחה וגם של העובדים השונים שעבדו כשכירים במשק הבית. אז בן, אני לא יודע אם היה 15 או 13 או 18 ילדים, עוד שניים לא הורגשו. אז בבא ואני היינו חופשיים כל היום כדי לעשות כרצוננו. המבוגרים תמיד היו בתוך הבית, ורק בלילות היו לפעמים מרשים לעצמם לצאת ולשאוב קצת אוויר צח בחצר. כדי להעביר את זמנם, נשים היו עוזרות, אמא רוז'יצה ופיניצה, עוזרות במשק הבית, בכביסות, בבישול, בניקיון, מה שהיה צריך. ואבא וביוסף תמיד היו ממציאים איזושהי עבודה, היו יוזמים איזשהו רעיון. היה מקרה שאני זוכר שהם פתאום זה מצחיק דווקא, שהם פתאום סיפרו לכולם שהם מומחים לכיבוש ירקות, לכבוש ירקות, לחמוצים, לעשות חמוצים. וכולם היו מבסוטים שאיזה יופי הם יכולים לעשות להם, ונתנו להם כרוב ועגבניות ירוקות וחצילים ופלפלים וזה מהכי טובים, והביאו להם צנצנות לפי בקשתם ותבלינים עלי דפנה וכל מיני דברים, מלח וזה, והם הכינו עשרות צנצנות של כל מיני חמוצים, של כל מיני כבושים, ועכשיו, ואמרו עכשיו תנו לזה כמה שבועות ויהיה לנו חמוצים ללקק את האצבעות. ובאמת התחילו הצנצנות ליצוס, כל יום עקבנו איך הבועות בתוך הצנצנות תוססות, והנה עוד מעט יקרו, עד שלילה אחד
פתאום הצנצנות התחילו להתפוצץ אחת אחת, פוף, פוף. אבא וביוסיף סגרו את הצנצנות בצורה הרמטית. היו אמורים כנראה להשאיר באיזשהו מקום חורים, פתח, כדי שהתסיסה והבועות שהאוויר יצא, אבל הם סגרו את זה הרמטי והצנצנות התחילו להתפוצץ. הקרבות על קרויה נמשכו איזה 4-5 ימים, ויום בהיר אחד ובוקר אחד קרויה משוחררת, הפרטיזנים שולטים בקרויה. ושוב, בפעם מי יודע כמה הנאיביות והתמימות של הוריי לא ידע גבולות. הוריי פתאום הרגישו או חשבו, השלו את עצמם שוב, שהגיע הקץ לכל הסבל. נגמרה המלחמה, פרטיזנים כבשו את קרויה, זהו, זה הסוף. ואז יצאו ההורים אל מרכז העיר, אל כיכר העיר, שכנים רבים שבכלל לא, מי אתם, מה אתם? ואז הם בשוויץ גדול, אנחנו יהודים, פליטים מיוגוסלביה, משפחת וסלי הצילה אותנו, אנחנו כבר שנה שלמה מסתתרים בבית, ומשפחת וסלי הצילה אותנו. ואפילו חלק מהשכנים תפחו על שכמו של וסלי, כל הכבוד, עשית מעשה נפלא, וזה איזה יופי. אלא שזה לא היה סוף המלחמה, זה עוד לא נגמר. אחרי כמה ימים שהפרטיזנים שלטו בקרויה, התחילה התקפת נגד של הגרמנים. הגרמנים התחילו במתקפת נגד על קרויה. שוב הפגזות, שוב יריות, ואנחנו שוב מסתתרים במערות, ואחרי כמה ימי קרבות, קרויה נכבשה בחזרה על ידי הגרמנים. ואז היה כבר הרגשה שהפעם אין מנוס, כלומר, הפעם לא תהיה הצלה. גרמנים התחילו לעבור מבית לבית ולאסוף את משתפי הפעולה עם הפרטיזנים, כאילו את הקומוניסטים. אבל ההוריי היו בטוחים שמתוך חיפוש אחרי הקומוניסטים, אחרי משתפי הפעולה עם הפרטיזנים, גם יגידו שאלה יהודים מפליטים מיוגוסלביה, שגם יגיעו אלינו וישימו את ידם עלינו. הפעם לא היה איפה, לא היה מה לעשות, כלומר איפה להסתתר יותר. הוריי ידעו או הרגישו שזה הסוף, ואז שוב מעמד מאוד דרמטי והיסטורי. אבא קרא לנו לחדר, בחדר הזה שבו התגוררנו, אבא ישב על כיסא, אמא עמדה מעליו, הכינו צרור של דברים, והתחיל להגיד לי, עוד מעט יבואו הגרמנים לקחת אותנו. אתם, בבא ואתה, תלכו, תתרבבו עם עם ילדי הבית. אבל עוד מעט המלחמה תיגמר. זה כבר לקראת הסוף. כשהמלחמה תיגמר, תיקח את בבא ותחזרו לבלגרד. בבלגרד תחפש את סבתא שלך, אליזבת קונפינו, תחפש אותה ואת דודתך, גיזלה קונפינו. אם לא תדע איפה למצוא אותם, תפנה לשוטר הראשון שתפגוש בדרך ותגיד לו שאתה מחפש את הסבתא והדודה שלך, הוא יעזור לך למצוא אותה. אל תעזוב. אל תעזוב את היד לבבא, תחזיק אותה,
ביד כל הזמן. אתה הבכור, אתה צריך, אתה צריך לשמור עליה. תחזור על מה שאמרתי לך. ואני, כמו תוכי אומר, בלגרד, סבתא, אליזבת קונפינו, ודודה גיזלה קונפינו, לשאול את השוטר הראשון, הוא יעזור לי למצוא אותן, לא לעזוב את היד לבבא, בסדר, עכשיו תצאו החוצה. ובבא ואני התחלנו לבכות ולהתחבק עם אבא ועם אמא, ולא לא רצינו לעזוב. אז ללביץ שגה, מה רשוד עבדה? מה? תצאו מרש מכאן, תצאו החוצה ותתרבבו עם הילדים. בבא ואני יצאנו ככה בריצה, אבל הלכנו לאיזה בית שימוש ונשארנו שם מחובקים יום שלם, לא יצאנו מהבית שימוש, הסתופפנו. וכעבור 24 שעות, משהו כזה, יצאנו, ואני רציתי ללכת לראות את מי אני מוצא. מטבע הדברים חזרתי לחדר שלנו, ואבא ואמא עוד באותה פוזה כמו שעזבתי אותם. הוא יושב, היא עומדת מעליו עם צרור דברים לידם, לא זזו. מסתבר שגרמנים הלכו מבית לבית, הגיעו עד הבית שלנו וחשבו שהוא נהרס. פצצה, פגז, פגע בשער, הרס אותו לגמרי, ופצצה אחרת פגע בקיר החיצוני של הבית, והוא היה הרוס לגמרי. הכל נראה הרוס, לא נשמע קול מתוך הבית, הכל היה מחובה. הגרמנים הגיעו, ראו, אין פה אף אחד, המשיכו לבית השני, השלישי, גמרו לבדוק את כל הכפר ויצאו.